עמרי חיון מתל אביב. מה שהכי מפריע לי באמת, שבגלל זה אני פה בעצם במחאה הזאת, זה בעיקר בגלל שמפריע לי שלא רואים את הצעירים, לא רואים אותנו, את הדור הזה, שהופך להיות בעצם מה שיחליף את כל מי שכרגע נמצא בממשלות ובאנשים הגבוהים. לא, מפריע לי שלא רואים אותנו, פשוט רגילים להתעלם, רגילים לזלזל, רגילים להעביר את זה לסדר היום, ורוב הכותרות שאנחנו כביכול מייצרים הן שליליות, אם זה נתקר פה, עשה שם, אז גם את זה מנסים להשליח לשם, וזה הכי, עד שקם פה משהו אמיתי מהלב, והעם זועק, גם פה מנסים להוריד את זה ולהעביר את זה לסדר היום. כאילו זה זעקה של צעירים מפונקים וכאלה, אבל אנחנו רואים כבר שזה ממש לא שם. זה מה שכואב.